ביקורת לקוח סמוי על המערכת הטלפוניה של סניף בלפור. הסניף פתוח אחרי הצהריים, כמו שאתם רואים, מ-4 עד 6 וחצי. החל מהשעה 5 עד 5 וחצי, ושלוש פעמים שניסיתי, לבסוף ענו לי. חצי שעה, רבותיי, אין שום סיבה שלא יקבלו את הטלפון ויגידו, אנחנו נחזור אליכם. המצב גרוע. ככה לא עובדים. גם אם אתה פונה לטלבנק, הם לא פותרים לך שום דבר. הם מעבירים במייל פנימי, ברשת הפנימית שלהם, הודעה למי שאתה רוצה להשאיר הודעה, ויחזרו אליך בסוף היום. אף פעם לא תקבל שירות מיד. גם לטענה שאומרים שלכאורה הם מטפלים בלקוחות, אז מה, אני לא לקוח? גם אני לקוח. אני פונה לטלפון. להפך, אני לא תופס להם מקום בכיסא, מולם בשולחן. הם צריכים להגיד תודה. רבותיי, ביקורת לקוח סמוי. 0 מ-10. מערכת טלפוניה גרועה ביותר.